יש בעולם שני סוגים של חיים. למשל, אדם, או רוב בעלי החיים, שהכוח המחשבה נמצא בראש. אדם מקבל מכה בראש, לא עלינו, אז הוא לא יכול לחשוב, או שהחשיבה שלו נפגעת, או שהוא שוכח, או... כיצור, זה ממוקם אצלו בראש. זה ברור? אבל יש לפעמים מקרים שהשכל לא ממוקם במקום מסוים, אלא הוא נבדל. מה פירוש נבדל? הוא מחוץ לתמונה. אתן לכם דוגמה, אפשר לתת הרבה דוגמאות. אבל למשל, כוורת של דבורים, זו הדוגמה הכי מפורסמת. כוורת דבורים, כולם יודעים שיש בתוכה, נגיד, זכרים, נקבות, והנקבות חלקם פועלות, חלקם סיירות, ויש מלכה שהיא מלכת הכוורת, נכון? מי מנווט את הכוורת? אז אם תחשבו שמי? המלכה, נכון? היא קובעת ככה ואחרים, אבל מה יקרה למשל אם יקחו את המלכה ויהרגו אותה, יוציאו אותה מתוך הכוורת? יצרו מלכה אחרת. אז מי זה המנווט? מי זה המחליט שצריכים מלכה אחרת? מי זה המחליט? העם. מה זה העם? הפועלות, אז אם תיקח את הפועלות, איפה זה נמצא הכוח המנווט? הכוח המנווט נמצא באיזה מקום לא מוגדר. הדבר הזה קיים בהרבה יצורים בעולם. תולעים פשוטות, כן? חותכים אותם לשניים. יש ניסוי מאוד מרתק. יש תולעים פשוטות שהן מאוד פשוטות, שכדי... מספרים, שעשו פעם מחקר, שלימדו אותם, שם אותם מהבוך בצורת יו, כן? שבצד אחד היה, צד ימין נגיד היה, תמיד היה אוכל טעים, צד שמאל לא היה. ונתנו להם ללכת במבוך 50 פעם, אחרי 50 פעם כבר למדו שהאוכל נמצא בצד ימין, כן? השכילו. ואחרי שהם השכילו שזה בצד ימין, לקחו את התולעים האלה וחתכו אותם לשתיים. התולעים האלה, כשחותכים אותם לשתיים, אז בכל חצי מתפתח תולעת שלמה. בתולעים האלה אין מקום מוגדר למוח. לא בצד ימין, לא בצד שמאל. הסתבר ששני החלקים ידעו באותה מידה איפה לא ללכת. אז איפה המוח היה? שאלה. התשובה היא מוח נבדל. אתן לכם עוד דוגמה, יש הרבה דוגמאות. עץ. איפה נמצא החלק החושב שבו? קיצור, זה כמו התולעים האלה. זה ברור שהוא, יש לו, יש תקופה שהוא פורח, יש תקופה שהוא מוציא פירות, יש, יש אפילו פרחים טורפים, כן? כשנכנס איזה חרק בפנים, אז הם מסגרים ומאקלים אותו. קיצור, יש הרבה חוכמה בהתנהלות של עץ. איפה נמצא, איפה נמצא המוח בתוך העץ? דווקא דיברנו על שכל כהבדלה בין יצור אנוש, כאילו בין אדם לבין חיה וצמח, כן. אז כאילו, אצלם לא. זה אינסטינקטים, אז הגיוני שזה פועל כאילו כבר אוטומטית בכל הגוף, אבל בן אדם, יש לו מיקוד של המחשבה, יש לו שליטה על המחשבה הזאת, כאילו, שאלה כן, כן, לא, לא, אני, השאלה שאתה לא שואלת היא חשובה, אנחנו נגיע אליה תכף, עוד לא, אני כאילו הולך סביב, להראות שיש במציאות, מה שקורה, מה זה אינסטינקטים? מיקום שבו נמצא השכל. איפה נמצא השכל של להקת ציפורים שכולה פונה ימינה, או להקת דגים שכולה פונה שמאלה, או... איפה זה נמצא? איפה נמצא המוח החושב שגורם לכדור הארץ פעם להאט ופעם למהר? כמו שאתם יודעות, כדור הארץ שמקיף את השמש, הוא לא... מקיף את השמש באותה מהירות כל הזמן. כשהוא רחוק מהשמש, אז הוא מאט את המהירות, כשהוא קרוב לשמש הוא מאיץ את המהירות. הרי המסלול אליפסה. למה זה? כי המהירות של, של, של כדור הארץ היא בדיוק מאוזנת עם המשקל שלו וכוח המשיכה של השמש.
עכשיו, אם המהירות תהיה לא מאוזנת, פחות מדי, אז כוח המשיכה יגבר, וכדור הארץ יישאב לשמש ויבלע בתוכו. אם המהירות תהיה גבוהה מדי, אז כדור הארץ יעוף מהמסלול ויתרחק מהשמש. זה ברור? מכיוון שהמסלול הוא אליפטי, כן? אז כשהוא קרוב לשמש הוא מאיץ, כשהוא רחוק הוא מאט, ואז הוא תמיד שומר על ה... איפה נמצא המוח החושב שנותן גז ונותן ברקס? איפה המוח החושב של כדור הארץ? מה זה מעצמו? זה כל, זה, זה, מה זה באמצע? איפה באמצע? איפה נמצא המוח? יש כל כך הרבה דברים במציאות שהם מלאי חוכמה, שאתה לא יכול לשים את המקום, את האצבע. איפה בכל צמח נמצא החוכמה? איפה נמצא, אתן לכם דוגמה עכשיו מבני אדם. הנה, דיברנו על בני אדם, חזרנו לבני אדם, בסדר? איך עושים בדיקות דם לבן אדם? כן, רוצים לבדוק אם הוא מריא או חולה, לוקחים טיפה אחת של דם, מעבדה, כמה כדורי דם אדומות, לבנות וכולי, נכון? ואז מזודים מה כל אדם, כל נכון, האדם עצמו של אדם, זורקים אותו לפח אחר כך. ממנו לומדים על כל אדם האחר, עד כאן, נכון? אם ניקח דוגמית מאדם אחד, זה מועיל לאדם השני? לא. אז אני חושב שאשאל אתכם שאלה מאוד מוזרה. אתמול היו בחירות, נכון? איך עושים מדגם? הולכים מתוך עיר, נגיד כמו חיפה, עשו מדגם במשך היום על נגיד 1,000 אנשים, והסתבר ש1,000 אנשים לא רוצים בתייה ורוצים את... איך קוראים לה? קליש. קליש, גברת קליש. מתוך שהאלף, בתוכם ההתפלגות הייתה 57% מול 35%, הם הגיעו למסקנה שכל המאות אלפי תושבים שגרים בחיפה, הם ככה מגיבים, ובאמת כך קרה. איך זה עובד? אולי 1,000 האלה הם ככה, וכל השאר הם אחרת. מי אומר שהשינוי שעובר עליו, ועובר עליו, ועובר על האלף, עובר גם על ה... 300,000. זה יותר מגיב כמו גוף אחד, שיש לו טיפת דם שאתה לוקח מדגם ממנה, ואתה יודע מה קורה בכל הגוף, מאשר אנשים שונים. הם מגיבים כמו הוויה אחת. אכן או לא? כן או לא? לא משהו הבנתי. לא הבנתי. בבדיקת דם לאדם אחד זה עובד, כן. מאחד לשני זה לא עובד, נכון? כי כל אחד זה מרקם אחר, נכון? יפה. יש לנו 3,000 אנשים גרים בחיפה, כן? הולך הסוקר, דוגם 1,000 אנשים, שלפני 5 שנים רובם היו יהב ובחרו בו ב-70%, בסדר? חל בהם שינוי, ואלה עכשיו רק 35% רוצים את יהב ו... 65% רוצים את גברת קליש. כן? חל בהם שינוי. מי אמר ששינוי שחל בהם יחול ב-300,000? הרי זה אנשים שונים. שאלה ברורה? חייבים לומר שיש משהו שמרפת את כולם, כן? כאילו הוויה אחת, כמו בדיקת דם, שאתה דגמת טיפה אחת, אתה תפרד כל הטיפות, נכון? ברור. זה אנשים שהם דומים, כי הם פשוט בני אדם, וכשעושים להם רע, אז הם משנים את הדעה שלהם, אז... כן, כן, כן. אני מסכים מה שאתה אומר, זה רק אם זה להמשיך אותו קדימה. אני לא חושבת שזה נובע מאיזושהי אחדות יותר גבוהה מהם, כאילו מין... לא משהו יותר גבוה מהם, יש משהו שמחבר אותם כחברה. יש משהו שמחבר אותם כחברה. שהמבנה הנפש של כולם הוא... איך נוצר מצב שנגיד יהודים פתאום ב100 שנים עולים לארץ? מה חיבר אותם? מה יצר את התנועה הזאת? משמע את השם. מה יצר בפועל במציאות את התנועה הזאת? אני חושבת
אבל זו תגובה נכונה ברוסיה, גם באירופה, גם במרוקו, גם בטוניס, גם בסין, גם, לא יודע, סין לא היה. מ-102 מדינות, מ-102 מדינות שונות מגיבים באותה צורה, מתרבויות שונות, מדמוקרטיות, דיקטטורות, כל מיני מרקמים שונים, שפתאום, זאת אומרת, יש משהו... אני אומר, אם אנחנו רואים את זה עובד אצל בעלי חיים, בעלי חיים, אתם רואים שהם, הם, הם, כאילו, אתה לא יכול להסביר איך להקות לציפורים במשך דורות, אלפי שנים, כן, מנווטים ממקום למקום, מי ניווט אותם? יש איזה משהו מעל המוח שלהם שמנווט אותם. כמו שעובד אצל בעלי חיים, כמו שעובד אצל כל להקות החיים בעולם. אפילו בודדים, כן? הם פועלים לפי אותה מתכונת, כן? כעם, כמכלול, גם מכלול של בני אדם עובדים בתבניות מדהימות, ששינוי באחד הוא שינוי אצל כולם. מופלא. אז השינוי הזה זה, אנחנו, אפשר לקרוא לזה בהרבה שמות. ההגדרה אומרת שיש משהו כולל שהוא מעל החשיבה הפרטית. אתן לכם דוגמה, ואני אולי נסיים. עובר במעי אמו. כן? עובר. כן? שהוא ברחם אמא שלו. הוא תא אחד, נכון? תא אחד. מי גורם לו להתפתח לידיים, איפה המוח שמחליט שזה ידיים וזה עיניים וזה שיניים? איפה המוח נמצא שמחליט איך ייווצר ממנו בן אדם? תגידו לי, אצל האמא? גם במבחנה זה יקרה. איפה המוח נמצא? מה יצר את המוח? אתה, איך נוצר ממנו מוח? הרי התאים הראשונים הם כל כך ראשונים שאין בהם כלום. אחר כך חלק נהיה יד, חלק נהיה רגל, יש מה שנקרא התמיינות של תאים. אחרי ההתמיינות כבר אי אפשר יותר להחזיר אותם, וכשהם תאי גזע, מה שנקרא, הם מתמיינים, וחלק נהיה מוח. והוא בסוף המוח שמפעיל את הגוף. אז איפה היה החשיבה לפני שנוצר המוח? זה משהו רוצים. זה נקרא שכל נבדל. יש משהו, לא משנה, תקראו לו בכל שם, שכל נבדל זה ביטוי מימי הביניים. אבל זה ביטוי שככה, אפשר לקרוא לזה, שכל לא חייב להיות נתון דווקא בתוך קופסה בראש. יש תיאור מעניין על להקת פרפרים, נקראים כולם שקוראים להם פרפרי המלך, כמדומני, שהם עוברים ממרכז אמריקה לצפון אמריקה, בהלך מאוד מעניין, זאת אומרת, הפרפרים, הנדידה היא ארוכה מדי לפרפרים. אז דור אחד עושה שליש דרך, מטיל ביצים, זחלים מצמחים מסוימים, ונוצר עוד פרפרים, עושה עוד שליש דרך, כן? ועוד שליש דרך, והפרפרים שנוצרים אחר כך הם פרפרים ממופע מאוד יותר חזק, הם עושים את כל הדרך חזרה, כן? ושוב מטילים ביצים, ושוב טו-טו-טו-טו-טו-טו. מאיפה ה... מי המנווט? אתה ממש מפחיד, זה כאילו כוח חיצוני כזה, משפיע לנו על כל הפעולות שלנו, כאילו זה שום דבר לא שלנו. אח הגדול. לא, זה לא... כן. ממש לא. יש לך, בסוף יש דברים שהם לא בבחירה חופשית. אם דיברנו על עלייה, שזה המוח הגדול הזה, כן? נקרא זה, קוראים זה כנסת ישראל, בסדר? הלב האומה לצורך העניין, בסדר? לא, אתה לא חייב להיות, אתה יכול להגיד, אני רוצה להישאר היום בארצות הברית, לא רוצה להיות לארץ. יש כאלה, חצי מהעמוד שם. זה לא כופה אותך. אתה יכול להחליט, אני כן הולך עם זה, או לא הולך עם זה. יש אדרים של פילים, שיש בצורת, אחרי 3 או 4 דורות שלא ראו ההורים שלהם בצורת, הם מחליטים ללכת למקור מים. אז אתה רואה בסוונות של אפריקה, עדר פילים, מי ניווט אותו? בלי GPS, בלי כלום. יכול לסטות למיליון כיוונים, הולך למקום הנכון,
איפה שנמצא מקור מים, שותה מים, חוזר למקום שלו. להקות פינגווינים שבחיים לא היו שם, פתאום הולכים למקום מיוחד, שם הם מתרבים, ידוע, לא עשו, יש הרבה דברים כאלה בטבע. איפה המוח שניבט אותם? נשמע שאולי דווקא משהו פנימי, לא? כאילו, או שזה משהו... מה זה משהו? איפה המשהו פנימי? איפה ה-GPS הפנימי הזה? הרי זה לא היה מאבא שלו, לא למד מאבא שלו, ולא מאמא שלו, ולא מסבא, לא מסבתא, ולא מישהו פגש אי פעם. משהו פנימי שמנווט אותו. אז בפנים הוא לא ידע, הוא לא למד אף פעם. יש... כל הדוגמאות, הבאתי פה איזה 20 דוגמאות עליי, כל הדוגמאות האלה בסוף, מעודות שיש מוח, כאילו, המוח לא חייב אותך בראש. קחו את התינוק, וזה הכי פשוט. המוח לא חייב להיות באיזשהו תוך כלי מסוים. הוא יכול להתלבש בתוך כלי מסוים. שזה נקרא מוח של בן אדם, וזה נפלא. כן? אבל הוא לא חייב להתלבש תוך הכלי. אז אם אמרנו שהשכל הוא המבדיל בין המוח בני אדם לחיות, אז כל הדוגמאות ש... גם לחיות יש שכל. אבל זה כאילו... ההבדל הוא שאצל בני אדם השכל הוא מודע... זאת אומרת, בשונה נגיד מתולעת שטוחה, שאין מיקום לשכל, או מעט שאין מיקום לשכל, אצל בני אדם זה מחובר לטבע, וזה היופי, שהשכל העליון מחובר לשכל שבתוכנו. גם לפרות כאילו? גם השכל, ודאי, ברור. גם פרה נוצרת מיטה. לגמרי. לשכל הזה? לשכל הפנימי, או לשכל הנמצא שבתוכנו, לשני השכלים. אדם צריך להיות קשוב גם לנשמה שלו וגם לנפש שלו. כאילו, ואם הוא יהיה ממש קשוב, אז כאילו זה באמת נכון בהכרח תמיד ללכת לפי הגל הזה שכאילו מביא אותך. ברור, מה זה? ברור, יש שכל פנימי, ודאי. אז איפה השכל הפנימי? בתוכנו, ודאי שהוא קיים. ודאי, זה מה שאנחנו קוראים, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, ודאי. נראה לי גם ההבדל בין בני אדם לבעלי חיים, שבני אדם יש את הבחירה הזאת כמו שהרמנו אותו, יש את הבחירה, פרפר לא יכול כאילו יום אחד לקום להגיד, וואלה, אני לא, חוזר אחורה, כאילו, הולך. אבל... פחות נמצא. יש קורה לפעמים שאיזה פיל טועה בדרך. אבל זה טעות. כן, לא הולך עם הלהקה והוא, ואז הוא נכחד. קורה, אבל בגדול לא, לא קורה. זאת אומרת, אני ברור לי שלפחות חלק מכם, זה חידוש מה שאמרנו עכשיו, זה משהו חדש, לא קלטתם אותו, אני מציע לחשוב עליו, לפעם הבאה שאני בא, תכינו את כל השאלות, בסדר? כדי שנלטש את הנקודה הזאת עוד פעם, בסדר? שאם מישהו שלא מונח לו, מישהו שלא בטוח, אז ישאל. כל טוב. תודה רבה. בטח, יהי רצון שתזכו תמיד לפעול לפי השכל המודע ולפי השכל הפנימי שלכם.